שלום, ערב טוב. דוקו בחירות ברוב קולות, שלושה ערבים רצופים, הערב, מחר ומחרתיים, בתשע בערב. עם עבודות דוקו של יוצרים משובחים במיוחד, וכולם עוסקים רק בכם. בנו, הבוחרות והבוחרים, ובלי אף פוליטיקאי. הסופר ניר ברעם, אנחנו עם הלילה הראשון של דוקו בחירות ברוב קולות. גם מחר נהיה כאן ובאותה שעה עם הדוקו של שירלי ברקוביץ' ואיימן ברק, עם הבוחרים לראשונה ועם החרדים, ועם ליאור צורף, איש חוכמת ההמונים, שינסה להסביר לנו מה לעשות עם הפער הזה שבין הציפייה לבין המעשה, ומדוע אנחנו תמיד מתאכזבים. אפשר לראות אותנו גם ב-VOD. ערב טוב.